לפני חומות עכו מצטרף מלך צרפת פיליפ אוגוסט לצבאו של ריצ'רד, מלך אנגליה. מה נעשה? עלינו להמשיך לשים מצור על עכו, ריצ'רד, בכל מחיר. לא, פיליפ, אין לנו די אנשים. ניצחתי. עלינו לתקוף. אתה צודק, תן פקודה לצאת להתקפה. עוד משחק? צבאו של סלאח א-דין יורד מן ההרים ובא לעזרת העיר הנצורה. זה כבר לא בא בחשבון. מקימים מחנות משני צידי החומה, נזהרים, ובין התנגשות להתנגשות מתיידדים. מתהווה שטח אפשר. בסוף יוצאים להתקפה בשצף קצף. נו, אנחנו כאן! גם אנחנו! דגל הצלבנים מתנוסס מעל עכו. פיליפ, מלך צרפת, נפרד לשלום. מילאת את המוטל עליך, פיליפ. ריצ'רד הראשון ממשיך לבדו לעבר ירושלים, ושם יזכה לכינוי לב הארי. עצור! אנחנו מוקפים. הנה הצלבנים אל מול ירושלים. ריצ'רד אינו מעז לפתוח בהתקפה, החומות גבוהות, ואנשיו של סלאח א-דין חונים סביב צבאו. הצרים עלולים להפוך לנצורים. החיילות נשארים אם כן במצב החן, מקימים מחנה. אבל יום אחד עם שחר, בשעה שהצלבנים ישנים, אבל מה קורה? קדימה, קדימה! חזק ואמץ! בוא, אנחנו נוכל להם! נילחם! אבל ריצ'רד וכמה פרשים הספיקו ללבוש שריון ויצאו להתקפה. אחרי שעות ארוכות של לחימה, ריצ'רד וסוסו מכוסים חיצים ודומים לקיפוד. הסוס התשוש קורע תחתיו. ספטמבר 1192. ריצ'רד וסלאח א-דין חותמים הסכם שלום